כדי שתגיעי לשם, יש דבר אחד שאסור לך לשכוח לעולם. אותה ברכב. מה עושים? לא מתעסקים בנייד בנהיגה. שמים ארנק או כל חפץ חשוב במושב האחורי. מסגלים הרגלים כמו שיחה לבן הזוג או לבת הזוג בשעת ההגעה ליעד. או מתקינים אמצעי טכנולוגי אחרי שיוצאים מהארץ וותיקים שלא שכחנו אף אחד. הרלב"ד. עשורים, שנות ה-20, שירה אביבי. עושה לי את העשור. גלגלצ, בשיתוף הרלב"ד ומשרד התחבורה. גלי צה"ל השעה 3, באולפן ערן אליקים עם מה שקורה עכשיו. על רקע אפשרות להסלמה בעקבות שני החיסולים, ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש האופוזיציה לפיד נפגשים כעת לעדכון ביטחוני בקריה בתל אביב. התדרוך הביטחוני האחרון של השניים היה לפני כחודשיים, פרק זמן ארוך יותר מהקבוע בחוק. מוקדם יותר היום דווח בסוכנות הידיעות רויטרס כי איראן צפויה לדון היום בטהרן עם שלוחותיה על אסטרטגיית הנקמה נגד ישראל. ידיעה שהעבירו כתבינו שחר גליק וברק בטש. הוארך ב8 ימים מעצרה של סיגל איצקוביץ', החשודה ברצח בנה בן 6 בחודש שעבר. החשודה אמרה בדיון, אני מתנצלת על המעשה, בן זוגי התנכל לי כלכלית. עורך דינה בנימין מלכה הצהיר בתום הדיון, יש בסיס לאמירותיה. האמירות של החשודה במהלך הדיון לא באו לשום מקום. זה חלק מהליך החקירה. אני לא מחפש פה צידוק או סיבה למעשה מזעזע שכזה. אבל אני חושב שדברים לא נולדים סתם. וכולנו פה, אני מניח, נופתע בצורה כזו או אחרת. כתבנו בתל אביב, גל ג'רסי, מוסיף כי בדיון צוין כי טרם התקבלה חוות דעת סופית לגבי הכשירות הנפשית של החשודה. בצל החשש מפיגועי נקמה אחרי חיסול הנייה, כוחות צה"ל מתגברים פעילות ביהודה ושומרון. הלילה נעצרו באזור 24 מבוקשים מחמאס ומהג'יהאד האסלאמי. בתום הערכת מצב, צה"ל הנחה מספר מועצות אזוריות ביהודה ושומרון לעצור כניסת פועלים פלסטינים ליישובים עד יום ראשון, ובחלק מהמועצות עד הודעה חדשה. ידיעה שריכזו כתבינו דורון קדוש והוד בראל. חברת התעופה United Airlines הודיעה רשמית על ביטול טיסותיה לישראל עד הודעה חדשה. גם חברת התעופה הגרמנית לופטהנזה הודיעה על ביטול טיסותיה עד 8 באוגוסט. כתבתנו לענייני תעופה עינב קרנר מציינת כי גם חברת דלטה, פליי דובאי ואיר אינדיה ביטלו את טיסותיהן הקרובות. המשחקים האולימפיים פריז 24 מהשעה 5 אחר הצהריים הג'ודאית